ועכשיו איתנו עם דוגמית. מי הבחור? זה הקרב הגדול ביותר בישראל ובכלל באזור הים התיכון. הוא נקרא נבו יריחו, קרב די גדול, די מרשים. בשורה התחתונה, כל עוד לא מדובר על מישהו עם צוכן, כמו שאמר פרופסור, מערכת חיסונית מוחלשת. רגע, הוא ארסי? כל הקרבים ארסיים. כל הקרבים ארסיים? אין דבר כזה הקרב לא ארסי, זאת אומרת, הקרב שחור לא ארסי, זו אמירה שהיא לא נכונה. יש לו הרס הרבה הרבה יותר חלש פער מאוד משמעותי, אבל יש לו הרס, כלומר יש חומרים שעשויים גם לגרום לתגובה אלרגית. אם אתה בריא והכל בסדר, שווה ערך להקיצת דבורה. אותו כנל, אם אתה לא בריא או שאתה רגיש, שווה ערך להקיצת דבורה. יש, זה נדמה או שיש עוד, יש ב, רק ביומיים האחרונים, כן, יש איזה ילד, סבר של מקרים, ילד, מבוגר, הכל באזור הדרום, אם אני לא טועה, או מרבית המקרים באזור הדרום, זה אומר ש... בעיקר שם נמצא אותם, או שלא נמצא אותם באזורים אחרים? ברמת העיקרון מוצאים אותם בכל הארץ, מה שנקרא מדן ועד אילת. יש עקרבים כמעט בכל סוג של, של שטח, כמובן לא במרכזי הערים הצפופים. הם יוצאים הצפופים, יותר? כחם? יוצאים, או... הם יוצאים בגלל כל מיני, שילוב של כל מיני תנאים בעצם, כשחלק מהקיצות זה גם שילוב של מעשים שלנו, ואני תכף אסביר. לצורך העניין, יש שילוב של טמפרטורה, של כמה רוח קיימת או לא קיימת, של מצב הירח, האם הוא מלא, האם הוא חסר. אם חופרו רכבת זו... תחתית או אזורי בנייה, לרוב משנים זה... להם את הסביבה, זה... לרוב זה לא, זה משהו שהוא מאוד מאוד נקודתי, אבל לצורך העניין, הקרב זה בעל חיים לילי. הקרבים שאנחנו רואים ביום זה בדרך כלל לא כי משהו לא בסדר איתם, או כי הפרענו להם או מישהו הפריע להם. אבל עלייה בהקיצות היא א', עניין של מה שנקרא עונתיות וכל מה שקשור למצב הרוח, מזג אוויר ודברים כאלה ואחרים. אפילו לפעמים יש כאלה שגורסים שמדובר גם לפעמים על שינויים בלחץ ברומטרי, קשה לומר. כך שאנחנו לא יכולים לקחת רוחות, את ה... מצב הרוח במובן רוחות, כן? כן, לא מצב, מצב הרוח של הקרב, בדיוק. כן. כשבעצם לנבא מראש את המטריצה של כל התנאים שיתאימו, זה יחסית קשה, אבל אפשר להגדיר את התקופות, כלומר בעונה החמה בגדול. כשסתם דוגמה, מדברים על סוף שבוע, יומיים האחרונים, התחיל אחרי גם מחשבה אחורה, אזור הדרום, יש כרגע את כל הפסטיבלים האלה, מטר מטאורים, כולם יוצאים בלילה לשטח, ילדים הולכים, רצים, מסתובבים, יחפים. כלומר, יש פה גם עניין של כמה אנחנו מתחככים איתם. יש גם את הפן הזה, וכמובן גם את התנאים האביוטיים ששוררים בחוץ. עם מה הוא עוקץ? יש לו עם הצוותות? יש לו בעצם... אפשר לראות פה, אני לא אוציא אותו, אני לא אוציא אותו, אני רק אראה לכם פה בקטנה, אפשר יהיה לראות, אני אוציא רגע את הסינתטי הזה, לא יודע כמה רואים, אבל כאן יש עוקץ קטנצ'יק, בעצם בקצה הזנב כביכול, שזה לא באמת זנב, זו בטן אחורית. ואז מה, זה צביטה או שהוא תמיד מפריש בעצם, משהו לגוף לא, שלה? לא, זהו, שהצוותות הן בעצם זרועות, הן גפי פה, אבל הן זרועות, בעצם עוזרות לו להחזיק ולתפוס, ויש לו את האיבר האחורי שהוא העוקץ, יש שם שתי בלוטות ארס, שמחוברות עם צינורית לקצה של עוקץ, שבעצם מחדיר ארס בדומה לפחות או יותר, כמו שדבורה עושה את זה, כמו שצירה עושה את זה, כמו ש... כל בעל חיים עוקץ אחר עושה את זה. כמה מינים יש? מעל 20, מעל 20. בארץ. נכון. ובעולם... בעולם מדובר על כמה אלפים, לא רבים. כן. בעולם, יש לו... רק אם הוא מרגיש שהוא בסכנה, הוא תוקף? חד משמעית. זה לא בעל חיים שבא ויוזה, בא אליך ואז הוא עוקץ, אבל אם הוא יתקרב אקראית לסביבה שלך, ולצורך העניין הורדת הרגל בדיוק לידו, שהכנסת את הרגל... היית בטיול בשטח, הכנסת את הרגל לתוך נעל והוא ישב בפנים, מבחינתו משהו ניסה לתפוס אותו, להרוג אותו, לדרוך עליו, אז כמובן שהוא יכול להגיב. איך לוכדים אותו? די פשוט, זאת אומרת, מבחינת הקרב, אם נכנס לנו משהו הביתה, אפשר פשוט להפוך עליו צנצנת או כוס גבוהה, להכניס מלמטה איזשהו... למה הוא איתי? הוא לא יספיק... זה לא, לא שהוא כל כך איתי כמו שהוא לא יכול לקפוץ, הוא לא יכול לעוף. לא, אבל אתה סיפרת לי קודם, בזמן הפרסומות, ששאלתי אותך אם הוא יודע לטפס על קירות הזכוכית. נכון, הוא לא מסוגל, אין לו שום יכולת לעשות את זה. אבל על בטון הוא כן מסוגל. על בטון, אם הבטון הוא... כל דבר שיש בו זיז, הוא כן מסוגל. אם הבטון הוא בטון מוחלק, הוא גם לא יוכל. צריך להיות בטון מאוד מאוד מחוספס כדי שהוא יצליח לעלות עליו בעצם. בקצה כל רגל יש שתי ציפורניים קטנות, ובעזרתן הוא בעצם מחזיק, כי אין לו אצבעות. הוא בעצם פשוט נתפס עם אין קרסים קטנים. נעקצת פעם? נעקצתי. לא ממינים מסוכנים, מינים לא מסוכנים, נובע מצורת העבודה נטו. מה שמסוכן כמובן אני נזהר, בלי שום קשר אני לא מציע לעשות את זה, כי אף אחד לא יודע אם הוא אלרגי, רגישות כזו או אחרת. זה, כן, זה בעל חיים שמאוד... זואולוג אוהב הקרבים? יש זואולוגים שהם ביולוגים ימיים לצורך העניין, שיכול להיות שכל קשר ביניהם הוא מקרי בהחלט, אני אישית מאוד אוהב אותם. מאוד אוהב אותם. מה יש לאהוב? לא יודע. קשה לשים את האצבע. זה לא משהו שקל להסביר אותו. זה לא משהו שקל להסביר אותו. את הצוות. תודה רבה לך.